מיד חוזרים. אנחנו בהחלט כאן, 4:26. יש לכם רעיון מבריק, אחד כזה ששנה את העולם, כמו ווייז או דיסק און קי, רכב חשמלי, רכב סולארי, לא משנה. אתם עם חזון משוגע ואפילו ישים, אבל אין לכם את הכסף, ולא שום משאב אחר כדי לקחת את הרעיון הזה קדימה. מה עושים? מה עושים? שלום גיל גולדשטיין, יועץ אסטרטגי, יזם ומנכ"ל של חברת אידיאה פאונד. אהלן. אהלן. אני אגיד לך מה עושים. יזם שלא רק יש לו מוח מבריק, יזם זה מישהו שיודע לדפוק על דלתות ולשכנע ולגייס כסף ולרוץ קדימה. אם אין לך את זה, אתה כנראה שנועדת רק לחלום, לא? נכון, רוב הרעיונות שתיארת לא מגיעים לקדמת הבמה ולא למימוש. ואנחנו באנו ממקום שהבנו ש99% מהאוכלוסייה, אפילו יותר, כן. לא יכולים להקים סטארט-אפ. זהו חסם מאוד גבוה. מאוד גבוה, לך תעבוד עכשיו בלי משכורת שנתיים, ועוד חסמים רבים שיש בסטארט-אפ, ואנחנו הבנו ש99% מהאנשים בכלל לא משחקים במשחק, ואנחנו בנינו מנגנון מורכב שמפריד בין הדברים, כן. את הדברים שחברת VC עכשיו הייתה אומרת לך שאסור להפריד אותם אף פעם, שזה להפריד את הרעיון מהיזם. ואנחנו פיתחנו מנגנון שרגל אחת שלו מסננת רעיונות מהציבור, שרובם בנאליים או הזויים, כן. אבל בתוכם אנחנו מוצאים את היעלומים. ובגדול, ברגע שמצאנו יעלומים מהציבור, אז יש לנו פול שאנחנו מפתחים כבר שנתיים של פאונדרים, עם סכין בין השיניים, אנחנו קוראים להם, והם עוברים תהליך מאוד, מאוד מורכב של להצטרף לפול הזה, וברגע שיש רעיון טוב, אנחנו ניגשים לפול, ומוצאים לרעיון הזה. אז אתם בעצם עושים מאצ'ינג, אתם מחברים בין אנשים שיש להם רעיון ממש טוב, כי אתם גם מסננים את זה ובודקים בעצמכם אם יש לדבר הזה התכנות, ואז אתם מחברים את זה ליזם, אתם עושים סוג של הקרישים כזה. קודם כל יש לנו תוכנית טלוויזיה בהמשך הדרך, שהיא לא בדיוק הקרישים, אבל על עיקרון דומה, אבל בגדול אם תשים לב, בקרישים תמיד יש יזם מחויב. ואנחנו חושבים שהרעיונות יגיעו מאנשים שלא יכולים להיות יזמים. וזה הגידול המובהק שלנו. אוקיי, אנחנו מתעסקים ברעיונאים עצמם. בלי לפגוע בזכויות הקניין של איזה רעיונאי או משהו כזה, אבל סתם, ספר לנו על הרעיונות שמתגלגלים אליכם, ואתם ככה מחפשים להם עכשיו יזם? אז אנחנו עובדים בסבבים של כל רבעון, אנחנו מחברים את 10 רעיונות הטובים ביותר 10 פאונדרים. אז כרגע נרשמו מעל 1,000 איש עם רעיונות שהתחלנו לסנן אותם, אנחנו כבר מוצאים שם לפחות 30-40 רעיונות מאוד מאוד מעניינים, שמישהו מתוך הנקודה הפרטית שלו והניסיון שלו חיבר את הנקודות בצורה מאוד מאוד מקורית. אוקיי, אתה יכול לספר לנו על אחד הרעיונות? לא כל כך, כאילו... לא? אפילו לא סיפור מסגרת, סתם? אני יכול לספר לך את הרעיון הכי גרוע שקיבלנו. אוקיי, מה היה הרעיון הכי גרוע? שכמובן בשבילו לא חיפשתם יזם. מה היה הרעיון הכי גרוע? הרעיון הכי גרוע היה זה שמישהו אמר שלעניין הטילים על ישראל, לעשות מעל המדינה שטיח של רחפנים. ואז אנחנו, שטיח רחפנים, שכל השמיים יהיו מכוסים ברחפנים. ואז אנחנו אמרנו לו, חצי עיתולי, אמרנו לו, שלחנו לו חזרה, איזה תגובה, שיש איזשהו פרומיל, איזשהו אחוז של רחפנים שנופלים. מה יעשו עם זה? זה מאוד מסוכן. אז הוא אומר, אז נבנה עוד שכבה של רחפנים שיתפסו את אלה שנופלים. טוב, אוקיי, בסדר. כן, הזיות לא חסר אצלנו, אבל לגמרי אנחנו מוצאים את היעלומים. עשיתם כבר מאצ'ינג? כלומר, יש כבר יזמים ורעיונאים שככה התחברו וכבר עובדים ביחד? אנחנו רק עכשיו השקנו את זה. אנחנו במאי השקנו את הסבב הראשון, באמצע ספטמבר נסגרת ההרשמה, ואז אנחנו מפעילים את איך מגיעים לכם? אני רוצה לנסות את מזלי, לראות אולי תאהבו את הרעיון שלי ותמצאו לי איזה יזם או משקיע. מחפש בגוגל, אידיאה פאונד IO. אידיאה פאונד, אוקיי. כן, גם בעברית כבר יש את זה בגוגל, היו עלינו המון כתבות, כי
אנחנו הראשונים שמנסים לפתור את הבעיה ולתת ל-99% להשתתף במשחק, ולא רק לאחוז אחד שיודע איך לגייס. כן. גיל גולדשטיין, יועץ אסטרטגי, יזם ומנכ"ל של Idea Found, תודה רבה.